כשיצאתי מהארון בפני סבא וסבתא שלי הם הגיבו מצוין, חוץ מהעניין הקטן שסבא שלי ביקש שאני לא אעלה יותר לברכת כהנים. ואני החלטתי שאני לא מתווכח איתו. אמרתי לאבא שלי שזה בינו לבינו, ושאם הוא רוצה להתווכח עם אבא שלו הוא מוזמן. בשבתות הראשונות זה היה פשוט, כי ברכת כהנים בסוף התפילה, אז הייתי יוצא עם כולם ליטול ידיים, פשוט לא חוזר פנימה. ואז הגיע ראש השנה, ובראש השנה ברכת כהנים היא גם באמצע התפילה. לברכת כהנים לא עולה מי שרצח מישהו, מי שפגום פיזית, או שעשה משהו שהוא ממש פסול מוסרית, ואני לא אף אחד מהם. ולכן אני אמרתי לאבא שלי שאני לא מתכוון לייצר מצג כזה אצל אף אחד בקהל בבית כנסת, ולכן אם הוא לא מתווכח עם סבא שלי, אז אני לא מגיע לבית כנסת. אבא שלי בחר לא להתעמת עם סבא שלי על הנושא הזה, ולכן אני לא הגעתי לבית כנסת באותו ראש השנה, ולמעשה כף רגלי לא דרכה שם מאז. במוצאי יום כיפור האחרון, סבתא שלי קראה בפייסבוק שלי פוסט שפרסמתי עם הסיפור הזה, והראתה אותו לסבא שלי, שמיד התקשר ואמר, אני לא זוכר שאמרתי דבר כזה, אני מבקש שתחזור לעלות לברכת כהנים. בשמחת תורה קיימנו מניין של חברותה, ועליתי בו בפעם הראשונה אחרי 7 שנים לברכת כהנים, וזה הסגירת מעגל שלי.